אם אתם פה, כנראה שאתם או מישהו שאתם מכירים נפצע במהלך השירות הצבאי, בסדיר או במילואים. שלום לכם. היום נדבר על דוח פציעה בצבא, מה החשיבות שלו, איך ממלאים אותו ומתי בכלל נצטרך אותו. אני ידידיה בלומוף, אני עורך דין ואני מתמחה באופן בלעדי בתביעות משרד הביטחון. הסרטון הזה יעסוק גם בחלק הטכני של דוח הפציעה וגם בחלק המהותי של הדוח. מה שבטוח, שבסוף הסרטון גם אתם תדעו למלא את הטופס ותזכרו את החשיבות למקרה של פציעה במהלך השירות הצבאי או הביטחוני. רגע לפני שנצלול לעומק, בואו נכיר רגע מה בעצם דוח פציעה. דוח פציעה הוא מסמך שמאמת שאכן הראה חבלה תאונתית. מה זה חבלה תאונתית? חבלה תאונתית היא חבלה שיש לה גם מקום, גם זמן וגם חבלה ספציפית. לדוגמה, לוחם שבמהלך אימון בוחן מסלול פרק את הכתף בקפיצה מהקיר, כאן יש גם חבלה ספציפית, מקום ספציפי וזמן ספציפי. במצב הזה חובה על המפקד והרופא למלא טופס 141, שהוא טופס דוח הפציעה. למעשה, הדוח הזה יוכיח שאכן נראה חבלה ויש לכך את אישור הפיקוד. כאשר מדובר בחייל שהחל לסבול מבעיה עקב רצף של דברים או כתוצאה של עומס יתר וכיוצא בזה, כאן הדוח הפציעה הוא אינו רלוונטי במצב הזה. במידה וירצה החייל להגיש תביעה נגד משרד הביטחון, הוא יצטרך לדאוג לאישור תנאי שירות. על זה אפרט בסרטון נפרד. את דוח הפציעה יש לנסות ולמלא סמוך למועד האירוע. ככל שהזמן חולף, אמינות הדוח יכולה להיפגם. בחלק הראשון של הדוח ייכתב התאריך, שעת החבלה ומקום החבלה. החייל יכתוב בקצרה את מה שקרה. לאחר מכן, יכתבו שמות העדים ומספרי הטלפון שלהם. הרופא יכתוב את תמצית האירוע, המפקד הישיר יכתוב את האירוע ויחתום, ולאחר מכן יחתום גם מפקד היחידה. בהתאם להנחיות צה"ל, חובתו של המפקד והרופא למלא דוח פציעה לאחר פציעה שקורית בצבא. חשוב מאוד לדעת, לדוח הפציעה אין העתק במערכת הצבאית, ולכן לאחר מילוי הדוח, חשוב מאוד לשמור אותו היטב. טיפ קטן ממני. כדאי לכם לסרוק ולשמור במחשב או בנייד שלכם. נעבור לצד המהותי של דוח הפציעה. למעשה, דוח פציעה רק מאשר שבתאריך הנ"ל ובמקום הנ"ל יראה חבלה מהסוג הנ"ל. הדוח לא קובע שהחבלה היא זו שגרמה לבעיה או לפגימה, אלא רק משמש כעדות למה שהראה באותו פרק הזמן. אז למה למלא את הדוח? לדוח הפציעה יש מספר מטרות. החלק העיקרי שבגללו אנו ממלאים דוח פציעה הוא לצורך הגשת תביעה למשרד הביטחון. במידה ואותה חבלה השאירה את החייל עם נזק, כלומר מצבו הרפואי נפגע כתוצאה מאותה החבלה. לדוגמה, החייל סובב את הברך וקרע את הרצועה בברך, והחייל ביצע ניתוח לתיקון הברך. המצב הזה ברור, נגרם כאן נזק שהוא גם בעל אחוזי נכות מסוימים. במצב הזה ירצה החייל להגיש תביעה למשרד הביטחון כדי שיקירו בברך שנפגעה, ויקחו אחריות גם על החמרת מצב בברך בעתיד. במצב הזה, דוח הפציעה יכול לעזור בהגשת התביעה. אין חובה להגיש דוח פציעה בהגשת תביעה, אך הוא יכול להקל מאוד על התהליך התביעה במשרד הביטחון. כמו כן, לפי הפסיקה, דוח פציעה יכול במצבים מסוימים לבטל את תקופת ההתיישנות, ולכן יהיה ניתן להגיש תביעה גם שנים לאחר השחרור. לצערי, אני נתקע לאחרונה בהרבה סיפורים על חבלות של חיילים, כאשר המפקדים או הרופא לא מילו או שלא רצו למלא דוח פציעה, ולכן חשוב לי שתדעו את הזכויות שלכם. חשוב לדעת שהחתימה המשמעותית ביותר בדוח היא של המפקד הישיר, כך שלעיתים יספיק דוח הפציעה עם תיאור האירוע של החייל ואישור של המפקד הישיר על הדוח כדי שדוח הפציעה יהיה תקין לצורך ההגשה. אם עברתם אירוע חבלתי שעומד בקריטריונים של חבלה תאונתית, חשוב מאוד שתדאגו לדוח פציעה. תדאגו למלא אותו בסמיכות למועד החבלה, ותשמרו עליו טוב, והכי בטוח, תסרקו אותו ותשמרו אותו אצלכם. חשוב לזכור, דוח הפציעה הוא אינו חובה בהגשת תביעה, וניתן להיות מוכרים כנכה צה"ל גם כאשר לא קיים דוח פציעה. לעוד פרטים, טיפים ומידע חשוב בנוגע לתביעות משרד הביטחון, כנסו לערוץ היוטיוב שלי ושמרו על קשר. אני מאחל לכם בריאות איתנה ורפואה שלמה.